אני נמצאת עכשיו מול ביתו של חבר הכנסת דנינו, והיום הייתי גם בבית המשפט, שם הלכה למעצר בית אישה שכתבה כאן על המדרכה ועל קיר ביתו של דנינו את המספר 1400. זה היא הייתה במעצר, ועל זה המשטרה רצתה להשאיר אותה במעצר 7 ימים. ואנחנו כאן מול ביתו של דנינו. חבר הכנסת דנינו, שלא מוכן לסבול את זה שיש אנשים שחושבים אחרת ממנו. אז דנינו, יש לנו חדשות בשבילך. אתה לא תשתיק אותנו, נתניהו לא ישתיק אותנו, בן גביר לא ישתיק אותנו, סמוטריץ' לא ישתיק אותנו. אין אף אחד שישתיק אותנו. ו-1400 נרצחים על הידיים שלך, נתניהו. ואתה איש ארור, נתניהו, איש נבזה, איש נקלה, איש בזוי. 1400 נרצחים על הידיים שלך, נתניהו. 240 חטופים באחריותך, נתניהו. אנחנו עומדים מול הבית של דנינו. זה הבית של חבר הכנסת דנינו, שבעיניי הוא שותף לפשע. 1400, דם 1400 נרצחים על הידיים שלך, נתניהו, ולידיים שלכם, חברי הקואליציה, הגועליציה. לכו, תשחררו אותנו מנוכחותכם האיומה. ושלט כזה צריך להיות מול כל הבתים של כל חברי הממשלה וכל חברי הכנסת שנמצאים בקואליציה. כאן גר בכיף קברן העוטף. שלט שצריך להיות מול כל אחד מהבתים, מול כל אחד מהשרים, חברי הממשלה, כל אחד מחברי הכנסת של הקואליציה. אתם הקברנים, ובקצב הזה תהיו קברנים גם של מדינת ישראל.